תורה זה לא היסטוריה, היא באה ללמד אותנו דרכים בעבודת השם. כל סיפור על האבות, כל מעשה שהם עשו, צריך ללמד אותנו דרך חדשה בעבודת השם, ללמוד מה זה אומר לנו. כל אדם צריך לשאול את עצמו, כי אני קורא על דבר מסוים, מה זה אומר. אז יש פה דוגמה של חפירת בארות, יש פה את מהשילוח ושפת אמת, אבל אפשר, אפשר, כל אחד יכול לחשוב על רעיונות אחרים. פרשת שבוע, כמה בארות חפר יצחק? 4. הוא חפר את הבארות שאבא שלו חפר. הראשונה קראו לה עסק, סיגמו פלישתים איימו לא רפה. הראשונה זה עסק, השנייה שטנה, השלישית הרחובות. הרביעית באר שבע. אז השפת אמת, בואו נתחיל לשפת אמת. תחילת עבודת השם, יש לך עסק, יש לך שטנה, יש לך התמודדויות, יש לך קשיים. תתמיד בזה, תתמיד בזה, אתה תגיע לרחובות, אתה תצליח. אתה תגיע לרחובות פירושו של דבר שיצרה לא מתמודד איתך. הוא לא רוצה לריב איתך, הוא לא רוצה, לא רוצה שתצא עבודה. זה מה שהוא אומר. לא זה נשמע איתך, הוא אומר חברים אחרות, אם עבדת כל ששת ימי המעשה, לפי העבודה שלך, לפי הכמות העבודת השם, לפי האיכות, אתה מקבל כוח רוחני ממעלה סיוע מהשורש הנשמה שלך. הוא אומר פה, הכיוון של שבת, אין רע מול טוב, במילים אחרות. יש רק טוב. פה החג הוא פחות משבת, כי הוא יודע שצורה אוכל נפש מותרת. זאת אומרת, יש עדיין ברורים. ברורים זה טוב מול רע. כשאתה מברר אותו על ידי מלאכה של אוכל נפש. בשבת אין ברורים. ברורים זה טוב מול רע. אין טוב מול רע, הכל טוב. ואם הכל טוב, אין רע, אין יצר רע, אין שום דבר. אז מה אתה מקבל בשבת? כוח מלמעלה. אלא שהכוח הזה מסתלק במוצאי שבת, נכון? אבל השאלה, אם זכית, הוא משאיר רושם. משאיר רושם, עם הרושם הזה, אתה יכול לעבוד את השם. אם לא זכית, גם הרושם הוא. בואו נפתח עץ חיים. תסתכלו בספר עץ חיים, בדף קפה, הוא מסביר נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. הוא אומר, לכולם יש את הכל. זה 5 מדרגות בנשמה. נפש הכי נמוכה, אחר כך רוח, אחר כך נשמה, אחר כך חיה, אחרי זה יחידה. אבל הוא אומר, תלוי מה אתה חי. סתכלו. ואבן ותראה, כי כן כיוצא בזה בהיות האדם התחתון. לא לאדם בעולם הזה. אם הוא בסוד נפש, הוא דבוק ונאחז עם היצר הרע. דבוק ונאחז עם היצר הרע. שהוא הקליפות. בסוד ונפש כי... אם הוא יהיה רק בסוד נפש, הוא דבוק עם היצרה. יש יהודי כזה? שם ישמור, זה מישהו שכל זה דבוק, זה נפש. עכשיו, אם הוא התעלה ביותו בסוד רוח, אינו כל כך חוטא. איך אתם יודעים, המשפט אינו כל כך חוטא? זהו, פעם כן, פעם לא. נכון? לפי הקריזות, כאילו, חוטא יום כן, יום לא. בסוד לב טוב, ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. וביותו בסוד נשמה, רחוק מהחטא. יש אותו, יש את החטא לא רחוק מאוד, צריך שמירה מסוימת מאחורי. וביותו נשמה לנשמה, אינו חוטא כלל, ועיקר. די בזה. אז יש לנו עסק, שטנה, רחובות. עסק, שטנה, נפש, רוח, רבו איתו. מי זה רבו איתו? היצרה, נפש דבוק נחז עם היצרה. רוח אינו כל כך חוטא. שם היה לו מריבה עם היצרה. אבל רחובות, זה נשמה רחוק מהחטא, לא רבו עליה. אולי אפשר לומר, באר שבע, זה מי שיש לו נשמה נשמה, אינו חוטא כלל. אולי. אפשר לומר על הבאר... איפה שנראה לכם מתאים לדבר הזה? עסק, שטנה, רחובות.
שימו לי, אני אשאיר אותו פעם אחת, איזה שתי קטעים. אני אשאיר את הקטע הראשון, תחזרו אחריי, וקטע שני תחזרו אחריי. קלטתם, אני אעשה את הקטע השני. יא נא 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 נא, יא נא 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 נא, אה יא, אה יא יא, אה יא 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 יא. Yeah.
של... למד, נגיש כאבי בטן. אז אמר לרב צדוק, אוקיי, אליאס, אם הוא יכול לבוא ללמד אצלו בבית, כי באותו הוא לא הרגיש טוב. התבאר שהיה לו חור בקבע, וירד דם, ירד דם. אז הרופא אמר לאשר, תשמע, אתה צריך לנסוע לבית חולים. הוא נסע ליד הצופים, עם בית 3 ליטר דם. אני הגיע ככה, קרס כבר. אז אחרי שאשר השתחרר, באו הביתה, אשר אמר לי שכל ה... הוא שר לתורתך של השעה של רב שלמה. אז הוא ביקש, הוא אמר, עכשיו אני רוצה שהשיעור רק לא לתורתך. אז לכבוד לאשר, נשאיר את זה. מה זה לתורתך של השבועיים?
זה נקרא בערך, איך הייתם קוראים לבדר הזאת של השעה השמועית? רחובות. רחובות, זה בערך של שבת. יש הרפוק נפלא בין היה. כדי להגיע ללילה תורתך שעשועי, לבאר שקוראים לרחובות, צריך לפני זה תורה שהיא מבחינת עסק וסתנה. תורה שעמדה לי באף, הוא אומר את המרירות, שמה מרירות, שמה תרופה. תרופה היא מרה, לוקח אנטיווירלי זה מה? אבל זה מרפא אותך אחר כך. כמו עובר. כמו עובר, אלא מה? אז להגיע ללילה תורתך שעשועי, כל אחד יכול להגיע לזה. תדעו לכם שאתם תגיעו לזה, גם אם עכשיו הרבה פעמים אתם נתקלים עם הגמרא ולא תמיד זה נעיר לכם, אתם תגיעו לשעשועים האלה. מי שמוכן לאחוז בעסק ובסתנה, ולומר, אני עכשיו עם הבאר הזאת, גם אם אני אוכל קש, אני נועס עכשיו קש, אם אני אמשיך וידבוק בזה, הוא יגיע לבאר שקוראים לרחובות, וזה יגיע ללולי תורתך שעשועים. כל העבודות הן מוכרחות, הייתי מוסיף פה, הן מחנות, לקבל אחר כך המתנה, הבאר העליון. באר. יש כוונה בשם מעריץ, אתם אומרים על קריאת שמע כל יום, בידך הפקיד רוחי, נכון? שתרות? באר. אז הוא אומר, אתה מעלה את הנשמה שלך לבאר עליון, ושם היא מתנקית. ולא רק היא מתנקית, היא מקבלת כוחות חדשים, אנחנו נראה את זה פה בהמשך, על הכוחות החדשים שאדם מקבל. כל לילה, הייתה לו עבודת השם ראויה ולא פגם, הנשמה עולה למעלה לבאר העליון, ומתנקה, ומקבלת חידוש. היא מקבלת עוצמה רוחנית, שהעסק והסתנה יגמרו ויתחיל שלב של רחובות. עסק וסדנה שיש אתם מהמעשה, זה אתה פועל. שבת זה מתנה מגמלה. הוא אומר, רגע, רגע, מי נותן לך כוח במשך, השבוע לנצח מול היצרה? גם יש ברוך הוא, אז מה ההבדל? וכן שבת מבי מורי זקני ז"ל, שזה בעל חידושי הערים, שעל זה אומרים בתפילת שבת, יכירו בניך וידעו, כי מאיתך היא מנוחתם. בשבת מגיעים להכרה שהקדוש ברוך הוא בעצם נותן לך את כל הכוח. ולכן אין על זה מריבות. ונקרא רחובות. מה זה רחובות? כי הרחיב השם לנו דייקה, מה זה הרחיב? אין יצר הרע, אין התמודדות, יש הכל רחבות. מסתם נמצא מריבות אלו בלב קודש, ובשביל זה את המשפט הזה. רואה גרר, זה לא פעם, רואה גרר זה היום. ויצחק זה לא היה פעם, יצחק זה כל יהודי ויהודי טבוע פה מדעת היצחק. ורואה גרר, כן, מה זה גרר? מי שגורר אותך מעבודת השם. ורואה זה רע, אותיות רע. רואה גרר, הם ניסו לגרור את יצחק. זה העץ הרע שמנסה לגרור אותנו לרוע, כי הוא רוצה לנוק בדבר הזה. שנמשך פניות בעבודת האדם, כל שאינו מתברר כראוי. מה זה הפניות? אתם יודעים מה זה הפניות שהוא אומר פה? הוא לא מדבר פה בכלל על עוונות. אדם יכול לעבוד את השם, אבל כולו פנייה אחת גדולה. אז נכון שזה בדקות, זה לא עבירה. אבל זה גם פנייה, אדם צריך לזכך ולברר את כל עבודת השם שלו. תהיה קומה שלמה נקייה. וזה נקרא רואי גרר. מה שנגרר בלב האדם, התפארות וגבות למור לנו אמן. ראית חזק. אומר, מה הסכנה הכי איומה? שתאמר לנו אמן. כוחי ואוצר לב. אני, זה שלי. אומר, הסכנה היא, בעצם עכשיו אומר עוד יותר. זה לא יצרה שבא ומושך אותך. הסכנה היא שרואי גרר, מה הם אומרים? לאן גורר אותך יצרה? שתאמר לנו אמן. נכון שאני עובד את השם. מים זה תורה, נכון? אבל זה לנו, שייך לי, אני, כוחי ועוצם ידי, זה לא מלוא השם. אני אקרוא לזה תרכיז. כל משפט פה זה תרכיז. צריך להפוך אותו למצווה עליו הרבה מים, טיבולים, לטבל את זה במשלים, להרחיב את הרעיון. זה בעצם פה תרכיז, ככה אתה ותשתול לך את המיץ. אז כרגע אנחנו בבחינת בור, אנחנו מקבלים. אבל כל אחד צריך להפך גם לבחינת בהר ולהשקות. וזה יכול להיות הרבה ביטויים, הנה יש פה דיסק. כל הזמן אדם צריך לחשוב מה הבהר שלו. איך הוא משקיע את עם ישראל, מה הוא משקיע את עצמו, איך הוא ממשיך את זה גם אז. אברהם בא עם אידיאלים ענקים לתקן עולם במלכות שדי, רצה לתקן גם את הגר, את ישמעאל, לתקן את כל אומות העולם. אבל באו וסיפרו לו אותם. איך הוא התפרץ הארי מהסוגר. זה אברהם אבינו, איך הוא שובר את הצלבים. אברהם בעצם רצה לבוא לתקן עולם, שהעולם כבר יתעלם מהקטנות שלו, יבוא לידי גדלות. אבל היו הפלישתים, זה היה שכל זה ניסו לסתום את זה, מכירים את זה, שתם הרבה פעמים. הם באים עם גדלות, הם באים איזה רעיון יפה, מישהו עושים איזה עיקום אף או איזה משהו מייבש אותו. צריך לעזור. זה יכול להיות טוב, אבל לפעמים הוא איזה פלישתי שסותם לך לדבר. אל תיתן לו לסתום לך את הבור. אתה בא עם איזה רעיון, לך על זה. קודם כל צריך לבדוק אם הבאר שאני חופר היא באר אמיתית, והיא לא איזה ביוב שם. כן, כי לפעמים בבאר שלך אין לך מים, יש לך כל מיני ריחות לא נעימים. אבל אם זה באר של מים קדושים,
ואל תיתן לאף אחד לסתור את דם. ומי ששם לך מניעות, אז הוא פלישתי. עכשיו, לא שלך שהוא פלישתי והוא בא לרע. אלא הוא המניעה שצריך להתגבר עליה. ורבי נחמן אומר, להפוך את המניעות לנעימות. זאת אומרת, לקחת את המניעות שלך ולהמתיק אותן, להפוך אותן לדברים נעימים. לא לוותר. לא לוותר עם ה... לא לתת לפלישתי לסתום לנו את החזון. אז אני אומר, את הרצונות האלה לא לכבוד. גם אם לא מצליחים לממש אותם בפועל, להמשיך עם המילים המתוקות האלה, הרפוק, איך קולע פה כחוט לסערה בכל מילה. אברהם היה מלא אושר, גודל, גובה, נחת, טוב, גבורה, אהבה, נעימות. גם אם אתה נפגש עם עולם שמנסה לסתום לך את זה, לא, מה אברהם? לקח מקל, לשבר את הטרפים. בסופו של דבר הוא לא התקפל מול המציאות, אמר, טוב, זה המציאות, מה אני אעשה? אני אחד? איך כתוב ביחזקאל? אחד היה אברהם, עכשיו זה יסביר, שם זה תורה של רבי נחמן, תקראו בליקוטי דניאלה בהתחלה. הוא פרץ כמו ארי, נותן מקל בחרון, שבר צלמים. ויקרא שם באש אברהם, בשם השם אל עולם. לא התייאש. למרות שהוא ראה עולם בעצם אחד, אתה מכיר את זה, וואלה, אני יחיד, איך אני אצליח? לא, אברהם היה צודק, אם הוא היה מרים ידיו אל השם, תשמע השם, אני אחד. גם אנחנו עובדים, אתם מכירים את הרעיונות האלה שאתה בא, אתה אומר, וואלה, אני אחד, איך אני אחד? אתה תרים את הפרויקט, אם אתה אמיתי, תראה שכולם יבואו אחריך. אפילו יש איזה נבוא בך, הם יבואו איתך, ביחד. אם זה אמיתי, הם יבואו אחריך. אתה עם האמת שלך, אל תרפה. אל תיתן לפלישתים לסתום לך אותם. אתה תמשיך עם זה? צריך רק, צריך לאחוז במידה אחת. צריך במידה לגבורה. שיקבל סתירות, ולא להיבהל. לא להיבהל מהסתירות. בסדר, קיבלתי סתירה, אני ממשיך הלאה. אז זה כאן, אני עכשיו אומר את זה, אבל כשאתה מכיר משהו, זה לא...